שלום לכולם. היום אנחנו ננסה להבין את התהליך שמאחורי אחד הפרקים הכי אפלים בהיסטוריה האנושית. אבל לא נתמקד רק בתוצאה הסופית, אלא דווקא בדרך לשם, בנתיב המחושב, השיטתי, שהוביל מאידיאולוגיה של שנאה לרצח עם. וזאת בעצם השאלה המרכזית שתלווה אותן, כי השואה לא קרתה ביום אחד. זה לא היה אירוע פתאומי, זה היה תהליך. תהליך הדרגתי של הסלמה, סדרה של צעדים קטנים ומחושבים, שכל אחד מהם הכשיר את הקרקע לבא אחריו, עד שהבלתי נתפס הפך למציאות. בואו נתחיל מההתחלה, מהיסודות. לפני כל פעולה יש מחשבה, לפני כל מעשה יש רעיון, והזוועה הזאת התחילה באידיאולוגיה, מערכת אמונות רעילה ומסוכנת שהיוותה את התשתית לכל מה שקרה אחר כך. העניין הוא שהנאצים לא הציגו את זה כסתם דעה או שנאה. לא, הם עטפו את זה במעטפת של מדע. הם טענו שההבדלים בין הגזעים הם ביולוגיים, מולדים, משהו שאי אפשר לשנות. זה לא היה עניין של דת או תרבות, אלא של דם. וזה קריטי, כי ברגע שהם הגדירו את היהודים כאיום ביולוגי, השנאה הפכה בעיניהם לא רק למוצדקת, אלא להכרחית להישרדות הגזע הארי. וכאן רואים את זה שחור על גבי לבן. תראו איך התעמולה עבדה. היא יצרה ניגוד מוחלט, בלי שום גוונים של אפור. מצד אחד יש לנו את הארי המושלם, חזק, יפה, טהור, בונה עולמות, ומהצד השני, קריקטורה מעוותת ודוחה של היהודי, טפיל, נצלן, מחריב עולם. ברגע שהופכים קבוצה שלמה של בני האדם לאיום קיומי, לווירוס, הרבה יותר קל לשכנע אנשים רגילים לפגוע בהם. אוקיי, אז יש לנו אידיאולוגיה של שנאה, אבל איך הופכים רעיון מופשט למדיניות של מדינה שלמה? התשובה פשוטה, באמצעות החוק. השלב הבא היה לתרגם את השנאה הזאת לסעיפים ותקנות, לחוקים קונקרטיים ושיטתיים שהפכו את היהודים למנודים בארצם שלהם. שימו לב להתקדמות ההדרגתית פה. זה לא קרה בבום. זה התחיל ב-33 עם פיטורים ממשרות ציבוריות. זה נשמע קטן, אבל זה מנרמל את ההדרה. שנתיים אחר כך, ב-35, זה כבר שלילת אזרפות מלאה. וב-38, האלימות כבר גולשת לרחובות באופן מאורגן. וזה העיקרון. כל צעד קטן וחוקי בנה את התשתית לצעד הבא, שהיה חמור ממנו בהרבה. ופה, בחוקי נירנברג, אנחנו מגיעים לנקודת אל-חזור. זה הרגע שבו השנאה הפכה לחוק הרשמי של המדינה. פתאום, זה לא רק דעתם של כמה נאצים קיצוניים, זו המציאות המשפטית עבור כל יהודי בגרמניה. נוצרה מסגרת חוקית, לגיטימית כביכול, שאפשרה את כל מה שבא אחר כך. וזה מוביל אותנו ישירות לליל הבדולח. אם עד עכשיו הרדיפה הייתה בעיקר על נייר, בירוקרטית, כלכלית, פה היא מתפוצצת באלימות פיזית, גלויה, אכזרית, בתי כנסת עולים באש, חלונות ראווה של חנויות מנופצים, ויהודים נרצחים ברחובות לעיני כל. זה היה האות, האור הירוק, לכך ששלב חדש ומסוכן הרבה יותר התחיל. ואז פורצת מלחמת העולם השנייה. המלחמה הזאת שינתה את כל כללי המשחק. היא סיפקה גם את התירוץ וגם את מסך העשן לשלב הקיצוני והאחרון בתוכנית הנאצית. תחשבו על זה רגע. כשהעולם כולו שקוע במלחמה עולמית, כשאומות נלחמות על חייהן, מי שם לב למה שקורה למיעוט במדינה אחת? המלחמה הסיטה את כל תשומת הלב הבינלאומית, ואפשרה לנאצים להקצין את המדיניות שלהם תחת מעטה של כאוס. היא סיפקה את הרקע המוחלם להוציא לפועל רצח עם תעשייתי. בואו נראה איך זה התפתח בשטח. זה התחיל עם הגטאות, בעצם כליאה המונית שנועדה לבודד את היהודים ולגרום להם למות לאט, ברעב ובמחלות. במקביל, במזרח אירופה פעלו האיינזצגרופן, יחידות רצח ניידות שפשוט ירו במאות אלפי אנשים לתוך בורות. אבל מנקודת המבט המעוותת של הנאצים זה לא היה יעיל מספיק, וכאן אנחנו מגיעים לשלב הסופי והמזוויע מכל, הקמת מפעלים תעשייתיים למוות. וזה מביא אותנו למונח הזה, המונח המצמרר, הפתרון הסופי. חשוב להבין שזו לא הייתה פעולה כאוטית או ספונטנית, זו הייתה תוכנית מסודרת, בירוקרטית, שגובשה בוועידת ואנזה. כל זרועות המדינה הגרמנית היו מעורבות, מהרכבות שהובילו את הקורבנות ועד לפקידים שניהלו את הרשימות. הכל היה מתוכנן. 6 מיליון יהודים נרצחו בשואה. זה מספר שכמעט בלתי אפשרי לתפוס. 6 מיליון עולמות שלמים שנכחדו. אבל, וזה אבל חשוב מאוד, הסיפור הזה הוא לא רק סיפור על השמדה ומוות. בתוך החושך הזה היה גם מאבק בלתי פוסק על החיים, על צלם האנוש, על הניסיון לשמור על האנושיות בתנאים הכי בלתי אפשריים שיש. כאן נכנס מושג כל כך עוצמתי, קידוש החיים. תראו, כשהאויב שלך רוצה למחוק לא רק את הגוף שלך, אלא את הרוח, את התרבות, את עצם האנושיות שלך, אז המעשה שלה להישאר בן אדם,
של לדאוג לאחר, של לשמור על המוסר והכבוד, הוא בעצמו אקט של התנגדות אדירה. זו הצהרה שהרוח האנושית לא נשברה. וזה קריטי להבין שהתנגדות לא הייתה רק עם רובים, ממש לא. ללמד ילד לקרוא בסתר בגטו, לעלות הצגה, להבריח כיכר הלחם לשכן גובה, או לכתוב יומן כדי שהעולם ידע יום אחד מה קרה, כל אלה היו מעשי גבורה והתנגדות אדירים נגד תהליך הדה-הומניזציה. וכאן אנחנו נוגעים באחת הנקודות הכי כואבות והכי מורכבות בכל הסיפור הזה. היודנראטים, מועצות היהודים שהנאצים כפו עליהם להקים, עמדו בפני בחירות בלתי אפשריות. הנאצים יצרו מנגנון אכזרי שבו יהודים נאלצו לנהל את קהילתם תחת הוראותיהם. הם נאלצו להחליט מי יקבל מנת מרק, מי יישלח לעבודה, ובסוף מי שישלח אל מותו. דילמות מוסריות שאין להם תשובה טובה. המלחמה נגמרה, מחנות הריכוז וההשמדה שוחררו, אבל עבור הניצולים זה לא היה הסוף. למעשה זו הייתה רק ההתחלה של פרק חדש, מאבק מסוג אחר. השם הזה, שארית הפליטה, אומר הכל. הם היו השרידים של עולם שלם שנחרב, אנשים שאיבדו הכל, משפחה, בית, קהילה. השחרור לא היה רק רגע של אושר, אלא גם התחלה של התמודדות עם אובדן טוטלי, עם הצורך לאסוף את השברים ולמצוא מחדש מקום בעולם. אז מה קורה עכשיו? קודם כל מרכזים אותם במחנות עיקורים שהפכו לביתם הזמני. ומתוך האפר הזה מתחיל מאבק אדיר לבנות מחדש. אנשים מתחתנים, מקימים משפחות, מנסים לשקם קהילות. ובמקביל מתחיל מבצע הבריחה, מסע המוני של ניצולים שרבים מהם רואים רק מטרה אחת מול העיניים, להגיע לארץ ישראל. וכאן אנחנו מסיימים עם השאלה שחייבת להישאר איתנו. להבין את התהליך שהוביל לשואה, להבין את הצעדים ההדרגתיים, את הפיכת השנאה לחוק, את הדה-הומניזציה ואת האדישות שאפשרה לכל זה לקרות, זה לא רק שיעור בהיסטוריה, זו אחריות. זו אולי הדרך היחידה שלנו לנסות ולוודא שההבטחה הזו לעולם לא עוד באמת יקוים. תודה להקשבה.